הראו לי סרטון מצחיק, שלא ידעתי לצחוק או לבכות. איזה חבר, כנראה, לא יודע, מכר את הבית, קיבל ירושה, לא יודע מה. אז הוא הביא את החמישה חברים שלו, ארבעה חברים שלו, לא יודע אם ראיתי את הסרטון הזה. הוא הביא את כל החברים שלו אליו, הביא כוס יין, שמפניה, הרים איתם לחיים, אמר, רבותיי, יש לי פה מעטפה. אחרי שהוא קיבל את הסכום הגדול, אמר להם, תקשיבו, יש פה לכל אחד ממכם, חילקתי את זה לחברים הכי טובים שלי, חילקתי את כל הסכום שלי בינינו, ביניכם, שווה ושווה. הביא לזה מעטפה, הוא אומר לו, לא צריך, עזוב, אחי, תשאיר לעצמך, לא. מה פתאום, אתה אח שלי. טוב, נו, כך גם אתה. לא, אני לא, מה פתאום, מה, תשאיר לעצמך, מה פתאום. לא נעים, לא, אתה כל החיים עבדת, לא. כך, אתה אח שלי. הביא לשלישי את המעטפה, אמר לו, זה שלך. אמר לו, אחי, לא נשאר לך כלום. מה, ישרת לעצמך, אמר לו, אתה אח שלי. הביא לרביעי ולחמישי, וכולם, אף אחד לא רוצה לקחת. לא, מה פתאום, לא, מה פתאום, לא. אומר לו, מה, אתה אח שלי. קיצור, חילק את כל הסכום שהיה לו בין כל החברים שלו. וכולם, שיהיה לך לחיים, תודה רבה, אין עליך, אתה אח אמיתי, אוהבים אותך, לחייך, לחיים, לחיי החברות שלנו. אין, תמיד אמרתי שאתה חבר אמת, אם זה היה הפוך, איזה מה, אנחנו היינו שם בשבילך. ודדע לך שלא מובן מאליו, אבל גם אנחנו היינו עושים את אותו דבר. ואתה יודע, ולא צריך, ואתה, ולחיים אמר להם, לחיים. ופתאום אומרים, תקשיבו, חבר'ה. אני במצב על הפנים. אל תשאלו, לוקחים לי את הבית. אל תשאלו, אם לא יהיה לי את העזרה שעזרתי לכם עכשיו, אני כנראה אתאבד. ואתה יודע איזה הפרצופים היו שם? הפרצופים כפו. לקבל, לא, טוב, תודה. לתת? אתה צריך? איפה הדלת יציאה? כולם היו חברים עשו לחיים שהיה לו. עברו 10 שניות. הוא גילה שאין לו. הוא גם גילה שאין לו חברים. זה החיים.